וכתבנו מתן צורי נמצא במתחם הדרייבין באשדוד. שלום מתן, ואתמול הפרויקטור רוני גמזו משנה את המדיניות, מנחה את כל התושבים בערים האדומות לבוא להיבדק. יש היענות מתן? כן, בוקר טוב, אלכסנדרה. אז ההיענות אנחנו בינתיים לא רואים, נכון לשעה הזו, שעה מוקדמת של הבוקר. אנחנו נמצאים כאן ברובע זין באשדוד, אחת הערים האדומות שספגה את הקורונה בצורה מאוד משמעותית. יש כאן עדיין, היא עדיין מסומנת כעיר אדומה, היא עדיין מתמודדים כאן עם הסגר והתחלואה הרבה שיש כאן. וכאן מאחוריי במתחם הזה של קופת חולים מאוחדת, מגיעים לכאן עשרות אנשים, אם לא מאות ביום, בכל העיר כדי לנסות ולזהות כמה שיותר חולים ובכך לקטוע את שרשראות ההדבקה. אנחנו מדברים כרגע על יותר מ-2,600 חולים פעילים כאן באשדוד. המגמה היא כמובן מגמת ירידה, כמו בהתאמה לכל מה שקורה בארץ, אבל העיר הזו כבר הרבה מאוד זמן מתמודדת עם גל תחלואה רציני. אנחנו נמצאים כאן ברובע זין, שהוא רובע שברובו אוכלוסייה חרדית, יחד עם רובעים נוספים שיש כאן באשדוד. וכדי באמת להבין מה קורה בתוך הקופות חולים ובמתחם הבדיקות שאתם רואים כאן מאחוריי, נמצאת איתנו כאן יוכי מאיר, שהיא מנהלת מרחב אשדוד של קופת חולים מאוחדת. אז בוקר טוב לך, יוכי, מה תמונת המצב כאן אצלכם במרפאה? בוקר טוב. אז כפי שאתם רואים, אנחנו נמצאים בגל השני. אנחנו התחלנו את הגל השני עם כמויות גדולות מאוד של מבוטחים שהגיעו כמובן לנקודת הדיגום המרכזית והעיקרית פה ברובע זין. לא בכדי קמנו את הנקודה הזו פה ברובע זין, מכיוון שאנחנו זיהינו, כפי שאתם יודעים, שאנחנו נמצאים במגזר החרדי בתחלואה גבוהה יותר. מבחינתנו אנחנו גם מרגישים כרגע את הירידה מתחילת המגפה ומהגל השני כמובן, ואנחנו מבחינתנו נותנים את השירות מ-8:30 בבוקר עד 8 בערב ולסירוגין בנקודות דיגום נוספות. יוכי, איך מבחינת היענות בימים האחרונים? חוזרים לכאן לעוד בדיקות? יש היענות יותר גדולה? אנחנו מרגישים את הירידה בהיענות. אנחנו מרגישים את זה מתחילת הסגר. חשבנו שאולי בגלל החג אנשים פחות יצאו, פחות הגיעו, ואנחנו מרגישים גם מאתמול שאנחנו באיזושהי ירידה משמעותית, עד למחצית כמות הבדיקות. יוכי מאיר, מנהלת מרחב אשדוד של קופת חולים מאוחדת, תודה רבה לך על הדברים האלו. כן, אז כמו שאתם שומעים, באמת ישנה איזושהי ירידה בכמות הנדבקים, כמו שאתם, כמות הנבדקים. אתם רואים את זה כאן מאחוריי, המתחם נפתח הבוקר הזה. ישנם עוד מתחמים נוספים במשכן לאומנויות באשדוד, כאן לא רחוק מכאן, ועדיין לא מגיעים לכאן אנשים. אבל המגמה היא מגמה חיובית, ובאשדוד באמת מקווים שהמגמה הזאת תימשך. גם הרשות המקומית נערכת כאן ומפעילה מערך שלם לחקירות אפידמיולוגיות ומתן שירות לתושבים, ואשדוד באמת נמצאת במאבק שמתחיל לשאת פרי בימים האחרונים, ואנחנו נראה ונעקוב מה קורה כאן בעיר הזו. אוקיי, מתן צורי, תודה רבה.